אנחנו חוזרים אל הסופה הגדולה וההיערכות לקראת מזג האוויר הסוער בסוף השבוע. אורן אלמן, סמנכ"ל חברת החשמל. שלום, שלום. סיוון. מה צפוי לנו מבחינת חברת החשמל? איך אתם נערכים, אורן? אנחנו נערכים למה שהיה לפני שנה בדיוק בסערה הגדולה של דצמבר 2013. אנחנו נערכים לכך שירד שלג ויערם בצורה רצינית, שיש סכנה לקריסה של עצים ונזקים משמעותיים לרשת החשמל. לכן אנחנו בעצם מקדמים כוחות שלנו כבר מעכשיו לירושלים ולאזור צפת. אנחנו מקדמים גנרטורים שלנו, בערך 50 גנרטורים ליישובים מבודדים, וכך גם לגבי כלים הנדסיים שלנו, כך שאנחנו נוכל מהר מהר, במקרה ויש נזקים לרשת החשמל, אנחנו נוכל מהר מאוד להגיע למקומות ולתקן את הנזקים. אורן, עבור צופינו שיושבים כרגע בבית, ספר להם איך הם צריכים להיערך לסוף השבוע הסוער הזה. קודם כל, הם צריכים בעצם להיות בבית, להפעיל, הם יכולים להפעיל כל מכשיר חימום שהם רוצים, להשתמש בחשמל כפי שכראות עיניהם, כי אין לנו שום בעיה של רזרבה ואין שום בעיה של צריכת חשמל. במידה ויהיו הפסקות חשמל, המוקדי 103 שלנו כרגע מספקים מענה רק למקרים של תקלות. הם צריכים, אנחנו מבקשים מהם לבדוק במרפסות ועל גגות הבתים שאין חפצים שלא מחוזקים ויכולים להתעופף. במידה ויש קווים שיקראו כתוצאה מקריסת עצים או דברים בסגנון הזה, אנחנו מבקשים להתרחק מהקווים ולא לגעת בהם, משום שמדובר בחשמל חי. זאת אומרת, להיזהר, ומעבר לזה, נקווה לטוב. אוקיי, אורן אלמן, תודה רבה לך. תודה לכם, שיהיה לנו סוף שבוע שקט. בהחלט. נקווה לטוב, נקווה שלא נראה את אותן מראות של יישובים.